טיילתי בלבנון בתור ישראלי, וזה מה שגיליתי. המקום הראשון שהגעתי אליו זה ביירות, וכמובן שהדבר הראשון זה לאכול שווארמה לבנונית. אחרי מנוחה קצרה במלון המשכתי לטיילת בחוף של ביירות עם הסלעים המפורסמים שלה, ואת הערב סיימתי עם נרגילה בבית קפה. למחרת פתחתי את הבוקר עם ארוחת בוקר לבנונית מפנקת, והמשכתי לטייל בעיר המודרנית הזו שמזכירה טיפה את תל אביב. לאחר מכן התחלתי לבקר באתרים מפורסמים כמו המסגד המפורסם, ואפילו ביקרתי את האתר שהופצץ בדאחיה שנהיה סמל לשלום. המשכתי לתצפית פנורמית בפסל המפורסם שיש שם נוף מטורף לביירות. המשכתי לסיור מגניב בשוק של ביירות, וכמובן שהמשכתי לארוחת ערב לבנונית מפנקת שכוללת חומוס, טבולה, שיפודים, סלט פטוש, כל מה שחלמתי עליו. לאחר מכן נרגעתי בחמם מפנק, וסיימתי את הערב בדנס בר מגניב עם דבקה. היו אפילו כמה שירים בעברית. למחרת המשכתי לעיר הציורית ג'ביל, או בשמה היווני ביבלוס. נהניתי קצת מההליכה במרינה, וכמובן ארוחת בוקר לבנונית, שכוללת מנקיש זאטה, מאכל מזוהם לבנון, חומוס וכל טוב. משם המשכתי למפל בעטרה ג'ורג'ה מפורסם, מפל מיוחד שיורד בין סלעי גיר, ומשם נסעתי קצת לראות ארזי לבנון בשמורת טבע תנורין, מקום יפהפה, וכמובן שארז לבנון הוא סמל המדינה, אז חייב לראות את זה. משם המשכתי ליעד הבא שאני ישן בו, היישוב בשרי, מקום ציורי ומיוחד, ונוח כנקודת יציאה לטיולים באזור. למחרת פתחתי שוב עם ארוחה לבנונית, הלכתי לראות עוד קצת ארזים בפארק ארזי האל, ומשם המשכתי לפארק המרהיב ביופיו עמק קדישה, פארק עם ערים דרמטיים וירוקים כמו באירופה. לאחר מכן המשכתי בנסיעה דרומה, בדרך של נופים הרריים, אל המפל מפורסם, מפל ג'זין. מפל עוצמתי שכיף להסתכל עליו במיוחד עם איזה שווארמה ביד. משם המשכתי לעיר העתיקה צידון, נהניתי מהמבצר העתיק על החוף, העברתי שם לילה כיפי. למחרת המשכתי על כביש החוף עד לעיר צור, ומשם חזרתי הביתה לישראל דרך הגבול היבשתי בראש הנקרה. מקווה שיום אחד באמת אוכל להראות לכם את הטיול הזה. עד אז אם נהנית מוזמנים לעקוב לתוכן אמיתי.